אפשר עדות מוצרים קצרה? יש לי אבא בן 93, בריא, חמוד, אקטיבי, אבל לא רוצה לשמוע על הג'י. סגור ונעול עם התרופות שלו, מה? גם לי זה אחד כזה. גם לי סגור ונעול עם התרופות שלו, עם משהו רגיל, הוא גם לא לוקח הרבה תרופות, שום דבר, לא עוזר לי כלום. לפני חודשיים הוא מצלצל, אומר לי, תגידי, זה שסיפרת לי עם הג'ל, אני אומרת לו, מה קרה? הוא לקח את הכדורים בבוקר הרגילים שלו, יש לו איזה כדור שהוא לוקח למצדה, הכדורים הרגילים, ורצה אלוהים, והוא אוכל רק שמן, והוא מעשן כמו חזיר, והוא בריא. הוא קיבל הרעלת קיבה והתחיל להקים, הוא אומר לי, ורדה, בשעה 4 אחר הצהריים התחלתי להקים, ונחשי מה הקטי? אני אומרת למה הקטע? הוא אומר לי את הכדורים של הבוקר. אז אין לי גרפים ואין לי שיקופים. עדות. אבל יש לי עדות מוצרים. הוא הקים את הכדורים. מה? מוצקה. לא מוצקה, גלילה, אבל... גדול. טוב, בקיצור,